טוב, שלום יקרים, ברוכים הבאים, כאן אוריאלה פז מורין, אנחנו בשידורי השמיים אינם הגבול, המון אנרגיה כאן, כיף גדול, הרבה ערך, אני מקווה שאתם נהנים ותודה על המשובים הנפלאים, וכבר יש לנו גם אלפי שקלים של תרומות לנוער בסיכוי, תמשיכו ככה, זה מעולה. ואני שמחה מאוד לארח כאן אותך, דן תימור, איזה כיף שבאת. חבל על הזמן, בדקה ה-90. עם הפקקים ועם הכל, הבנתי שעשית איזה לייב מהדרך, שתפתחו לי את הדרך, והנה הדרך. פתחו, זה עוזר. זה עוזר. לגמרי. אז אנחנו רוצים לפתוח את הדרך בנושא של זוגיות. זה מאוד מאוד אהוב עליי, נכון? כן, מדבר היום. על איך ליצור זוגיות, איך לייצר או לשמר או לפתח זוגיות קיימת. ב-2017 אנחנו לקראת שנה חדשה, והטיפים והכלים שאנחנו יכולים לתת לכם טובים תמיד לכל החיים, לא רק לשנה חדשה, אבל בוודאי לשנה חדשה. לגמרי, כן. אז בואו נדבר על הזוגיות. טוב, נדבר על זוגיות. כמו שאת יודעת, זוגיות זה ההובי שלי, זה הפאן, וזה מה שאני הכי אוהב לעשות. כן. בדיוק אתמול, לפני יומיים הייתה לי שיחה עם אותה אשתי. כן. שזה היה שיחה שהיא אומרת לי, תשמע, אתה כל הזמן מדבר על זוגיות, אתה מדבר על זה שנשים צריכות לבקש, ואני לא מרגישה שאתה נותן לי מספיק. ואני, זה כמו סכין בלב, זה כאילו, הסנדלר הולך יחף. כן. והיא אומרת לי, תשמע, אתה אומר הרבה דברים, אבל בסופו של דבר, את אותה מכונת קפה שכבר 6 שנים אני רוצה, עדיין לא קנית לי. וואו. ומה שקלטתי מהשיחה הזאת היא חיצונות, אז יופי, כל הכבוד על השיתוף הזה. כן. אני חושבת שאפשר ללמוד המון מהשיתופים האישיים שלנו. כן, כן, כי את יודעת, באותו רגע האוטומט שלי אומר לי תגיב, אבל אני יודע שזה לא יעזור. כן. כי זה היה כמו מתנה, היא נתנה לי כאן מתנה שמראה לי מה באמת חשוב לה. כן. ואני... בעצם מכונת הקפה חשובה לה, אבל מן הסתם חשוב לה בעיקר היחס. נכון, נכון. בצורת הלב. בדיוק, עכשיו מה הנקודה? שאני חושב שאני נותן לה את היחס בצורה מסוימת, כמו שאני הייתי רוצה לקבל, אבל היא מצפה ליחס בדרך אחרת. וכאן אני חושב שמה ש... רגע, אז שיהיה ברור, לקראת השנה החדשה או משהו, אתה הולך לקנות לה את זה? אוקיי. ואני ישן עם זה בלילה, ואני ככה גם כועס על עצמי, איך באמת לא עשיתי את זה, כי זה באמת זה שטויות, זה לא כמה שקלים שזה עולה, זה לא על זה. כן. ואתמול בערב בחזרה, בדיוק שיר הבת שלנו, הייתה מסיבת חנוכה בגן, ואני חוזר מאיזה מקום, ואני עוצר בפתח תקווה, בחנות של מכונות קפה, לא מפרסם את שמה. כן. אבל אחת של קפה, ואני קונה לה את הקפה. עכשיו מציעים לי שם, אתה רוצה קפה? ואני לא שותה קפה, אני לא ממש אוהב. כן. אבל אני קונה לה את הקפה, והיום בבוקר שהיא קמה, היא רואה את מכונת הקפה. ואני חושב לא חיכית לשנה החדשה. לא חיכיתי, כי אני יודע, אין לי מה לחכות. אם זה משהו שהוא חשוב, אני אוהב לעשות את הדברים כאן ועכשיו. כן. ואני קונה לה את זה, וזה מאוד ריגש אותה. וואו. כן, אז זה לא על הקפה שהיא תשתה בבוקר, אבל אני חושב שזה על המקום של מצד אחד מהצד שלה לבטא ולבקש את מה שחשוב, ומהצד שלי באמת להיות מוכן לוותר שנייה על האגו ועל השיחה הזאת של מה את עכשיו אומרת לי, ובאמת להקשיב למה שחשוב לה וליישם את זה. כן, מקסים. כן. וואו. אז בעצם אנחנו מדברים על תשומת לב ועל הקשבה בתוך זוגיות קיימת. אז התחלנו בעצם מזוגיות קיימת, ואיך בעצם חשוב לתת מענה למקום הזה של הקשבה, לצרכים, לתת אהבה בעצם ותשומת לב לצד לבן או בת הזוג, בהתאם לשפה שלהם או לדרך שבה הם רוצים לקבל. נכון, נכון, וזה להקשיב, כי את יודעת, הרבה נשים באות אליי ואומרות לי, תשמע, אני עושה בדיוק את מה שצריך, אבל אני לא מקבלת את המענה מהגברים. אני שואלת, מה זה בדיוק את מה שצריך? כאילו זה מה שקרא בספרים? אין את מה שצריך ואין כל אחד, כל מקרה לגופו. זה לא הגברים או האנשים. בדיוק, אולי אותך מעניין את הבת, ומישהי אחרת מעניין אותה מכונת קפה. עכשיו, אם אני אקנה מכונת קפה, זה לא יעזור לך, כי לא בא מכונת קפה. נכון. אני לא אשכח את המתנה הראשונה שקיבלתי בנישואיי הראשונים. ביום הולדת, אני חושבת, באחד מימי ההולדת, הראשונים למדי שחקרנו בתוך הנישואים, בן הזוג, אקס בעלי, הביא לי מתנה וכולו נרגש ושמח וטוב לב, ואני פותחת את המתנה וחשכו עיניי כי הוא קנה לי מגהץ, ומבחינתי זה היה, בואי תהיה האישה הקטנה שתגהץ לי, כאילו זה מה שאתה נותן לי כמתנת עם הולדת, והוא באמת בא עם כל הכוונה הטובה.
הוא היה בטוח שזה מאוד ישמח אותי, ומבחינתי זה לא משהו אישי בכלל, זה משהו לבית, וזה עוד יש לזה כל כך הרבה תוויות שאני לפחות שמתי על זה בזמנו. זה באמת יצא הפוך ממה שהוא תכנן, ובאמת הייתה לו את כל הכוונה הטובה. כן. מאז הוא למד, הוא לא קנה לי יותר שום דבר כזה ששייך לבית, וזה היו רק מתנות אישיות. כן. כן. אז זה בדיוק זה, אז תראה, אז היום אנחנו שנייה מסתכלים על העידן שאנחנו נמצאים בו היום, ומה באמת צפוי לנו ב-2017. אז כל הטרנד היום של כל הסמארטפונים וכל הטכנולוגיה, משנה את פני יצירת הזוגיות, כל שנה זה משתנה. כן. כלומר, למה דווקא הסמארטפון? כלומר, הסמארטפון, ברגע שנכנס אפליקציות, כגון טינדר, שתוכל לבחור את בן הזוג שלך בהסרת יד. עכשיו אנחנו מדברים על מציאת זוגיות. אני מדבר על מציאת זוגיות, כן. אז אני אומר, כל המקום הזה השתנה. כל הדרך שמוצאים זוגיות השתנה והיא הולכת להשתנות עוד. כן. ואם דיברנו על המקום הזה של איך אנחנו מקשיבים, אז היום בגלל כל האפליקציות, אנשים פחות מקשיבים. כן, זה הולך כאילו יותר לדברים החיצוניים בעצם, לפחות בשלב ראשון. נכון. פחות לעומק. נכון. וזה יוצר המון בעיות. כן. אנחנו אומרים שכל תרופה מייצרת את הנוגדן, או מייצרים נוגדן ואז בא החיידק שמייצרים לו נוגדן, כן. אז זה בדיוק זה. אז ב-2016 או בשנים האחרונות, המון אפליקציות נכנסו. זה יצא בעצם את זה שההיכרויות כביכול יותר קלות, אבל אנשים לא באמת מכירים. כן. אחת התופעות שאני יודעת שיש במקום הזה, זה הרבה, למרות שעוד מנקר לי בראש להגיד משהו מקודם, על בתוך זוגיות קפצנו מהר למצוא זוגיות. כן, איכשהו זה... כן, ככה... אז נשמור את זה לעוד מעט. כן, אז תכף נחזור לזה. אני חושבת שאם נלך רגע לעניין של מה לקנות לבן או בת הזוג, אז צריך לזכור שהדרך לבתי אהבה היא גם לא דווקא דרך קנייה של משהו, זאת אומרת, הרבה פעמים מעבר למתנה כזו או אחרת, יש את הרצון בתשומת לב או בהקשבה או בדרכים אחרות של ביטוי אהבה. נכון. כן, או כשאני לא במצב רוח טוב, אז איך את מתייחסת אליי, הילד שמה לב, או אתה שם לב אליי, או איך מתנהלת התקשורת בינינו גם במהלך היום-יום. לגמרי, עכשיו את יודעת... ואגב, גם אני הכינותי לי קפה. כן. הראשון היום קפה אמיתי כזה. ממש רציני. כן. אז אני הרבה פעמים מוצא הבדלים בין גברים ונשים. ואנשים לא אוהבים את זה כי לפעמים מעלה פוסטים, ומעליתי פוסט על פייסבוק, מה גורם לאישה להיות מאושרת. ואנשים אומרים, רגע, אבל אנשים הם אנשים, אין הבדל בין נשים וגברים. אז מצד אחד זה נכון, מצד שני יש הרבה הבדלים בין גברים ונשים. נכון, בכל זאת שהם מאפיינים של נשים מוונוס וגברים מועדים. לחלוטין, ואסור להתעלם מזה. לא נשים, כלומר, גם עם העידן הפמיניסטי... הכללה גסה. נכון, אני אומר, מצד אחד זה מצד שני, מהמקום הפמיניסטי, אז נשים עושות יותר, ומצליחות יותר. אותה הייתה בקורס טייס, את יודעת, אנשים כאילו, נשים עושות יותר, גברים עושים, יש איזשהו שוויון, אבל מצד שני זה יוצר גם עכשיו בעיה, כי אם יש מישהי שהיא מאוד חזקה, שעושה את הכל, אז למה היא צריכה גבר? ואז אם מגיע גבר דומיננטי, אז היא רוצה להראות שהיא חזקה. כלומר, המקום הזה זה יוצר איזושהי התנגדות, ואיזושהי התנגשות. ואם את אומרת שכל אחד רוצה שיאהבו אותו בצורה שונה, אז אנחנו חייבים להיות קשובים לא רק לבן אדם, אלא גם למאפיינים. למי יושב מולי? לגמרי. אם זה בן אדם שהוא דומיננטי, אז אני אעזור בצורה כזאת. אם זה מישהי שהיא יותר רגישה, אני אקשיב לה יותר. נכון. אני אדחוף אותה יותר, אני אעצים אותה. לפעמים לגברים, לדוגמה, אני אומר לנשים, תעמידו להם גבולות. תעמידו להם גבולות. תהי נחמדה, תהי פגיעה, ותעמידי גבולות. כלומר, זה איזשהו תמהיל. זה אלה שקשה להם לעשות את זה. בדיוק. כלומר, זה איזשהו תמהיל, שלכל אחד זה מינונים שונים. לגמרי, וגם נשים דומיננטיות, בסופו של דבר, הרבה פעמים רוצות, כשהן מגיעות הביתה, מה שנקרא, לפשוט את החליפה, כמו שהגבר, הטייפ, הארכיטיפ הזה של הגבר הדומיננטי, שבא הביתה ורוצה דווקא אז את הרוח והשקט והאינטימיות, והמקום שמזין את הרגש ולא את ה-doing, את הפעלתנות היומיומית. נכון. אז זה איזשהו איזון שצריך להכיר אותו, שצריך להבין שהוא שונה מאחד השני. עכשיו לצורך אני עובד הרבה עם יצירת זוגיות, כמו שהתחלתי להגיד, עם נשים שרוצות ליצור זוגיות.
אתה יודע, יש עכשיו כמה מאומנות שהן מעל גיל 70. שזה נהדר, אני חושבת שאין גיל האהבה, כל גיל הוא גיל האהבה. זה מדהים בעיניי, ואני מעריץ אותה. כן. והן מגיעות ומגלות תובנות חדשות שאומרות, אני לא מאמינה, כלומר, מה לא עשיתי ב20 שנים האחרונות, ואני לא רוצה לסיים את החיים או את הפרק הזה שלי, הם ללא זוגיות או ללא אהבה כמו שאני יכולה לתת. וזה באמת מדהים מה שאנשים שרוצים שהם יכולים לעשות. כן. הם יכולים לשנות את ההקשבה שלהם, הם יכולים לשנות את עצמם, להביא יותר ביטחון עצמי. וזה משמעותי, זה משנה את התוצאות. זוגיות זה לא עניין של מזל. נכון, אני מסכימה. אפשר למגנט וליצור זוגיות, ממש ככה. ולגרום שהיא תישאר שם. כן. זה לא עניין של מזל. כן, לגמרי. ואנחנו לא רוצים לחכות רק למזל. ממש. אז נחזור רגע באמת לאפליקציות שהזכרת, טינדר וכו', ואחד הדברים שככה יוצא לי לשמוע, זה הקלות הבלתי נסבלת של האופציות הבאות שמחכות לי. זאת אומרת, דווקא המגוון והאפשרויות הרבות נותנות מין תחושת אשליה כזאת של, רגע, בטח יש את הדבר הבא הטוב יותר, ולא תמיד נעצרים כדי להתעמק במה שיש. מין תחושה כזו של, טוב, אם לא אתה, אז יהיה מישהו אחר, ככה אני דפדף לי עוד כמה תמונות באיזו אפליקציה, או אכנס לאיזשהו אתר היכרויות, ויהיה next, הבא בתור. וכאן באמת אולי אנחנו מוצאים איזו המלצה בעניין הזה. ההמלצה שתהיה, איך שאני רואה את זה, שבשנים הקרובות, בשנה הקרובה, האפליקציות יגרמו לאנשים יותר לצאת מהאונליין. כלומר, כל המקום יהיה לצאת יותר מהאונליין לאופליין נקרא לזה, ויותר להכיר בעולם האמיתי. כלומר, לייצר יותר מפגשים ויותר אירועים ויותר להכיר בעולם האמיתי. הרבה אנשים אומרים לי, אין לי יותר חברות, אין לי את מי להכיר, וכולם כבר יודעים שאני רוצה להכיר. עכשיו, כולם, את מבינה, זה 20 אנשים. כן, בדיוק. כמה אנשים יש בעולם? 4 בארץ, אפילו מתחיל בארץ. 8 מיליון, 10 מיליון, כמה אנחנו אנשים? כן. עכשיו, מתוכם נשים וגברים מחולק חצי פלוס מינוס, 4 מיליון גברים. מתוכם פנויים יש בערך 1,000,000. כלומר, זה כמות ובגילאים אפילו. ובגילאים תגידי ל100,000 את תגידי. 50% מהם לא יפים בעינייך, אז 50,000? 50,000! כן, יש שפע מטורף. נכון. כך שבגלל כל האפליקציות ובגלל אזור הנוחות, אנשים מפסיקים לתקשר. אתה יודעת, אנחנו יכולנו לעשות את השיחה הזאת גם באינטרנט. לגמרי. יכולנו לעשות את זה באינטרנט, אבל אתה יודע, לא הייתי נוגע בך, לא הייתי מרגיש אותך. לא הייתי מחכים שהגעת. לגמרי. תחושה אחרת לגמרי. כשאנשים אומרים לי, וואו, זה פשוט מטורף, 3 ימים אני פה מהבוקר עד ערב ומראיינת ומארחת פה בסלון. אני אומרת, כן, כי אני עושה את זה, וזה כבר לא פעם ראשונה, זה אולי כבר פעם רביעית אולי בצורה הזו, משום שיש מקום לוובינרים ולשידורים האינטרנטיים, אבל זה לא תחליף למפגש הבלתי אמצעי הזה. נכון. זה משהו אחר קורה כאן. אנשים מרגישים את זה. נכון. שאלו אותי, אתה רוצה להשתתף ברעיון עם אוריה? אמרתי, כן. אחר שאלתי, מה זה בדיוק? אמרתי, רעיון, זה הזדמנות. לגמרי. עכשיו, אנשים, מה שאני רואה היום, היכולת שמתקשר באופן הלא אמצעי, כלומר, ככה, הולכת ופוחתת. כן. אני חושבת שזה באמת עניין של הכישורים החברתיים פשוט עוברים שינוי. נכון. בטח יהיה גל תנועה חזרה למקום. לדעתי זה מה שהולך לקרות. זה מה שהולך לקרות. אני מסתכל שנייה על הג'אנק פוד, שאנשים התחילו ג'אנק פוד לצרוך, איפה אנחנו היום? חוזרים למקורות. ללא. נכון, לטבעי. נכון, ללא זה, ללא גלוטן, ללא זה. אותו דבר זה מה שהולך לקרות עכשיו בעולם הזה של ההיכרויות. ללא אונליין, ללא אס-אם-אסים, ללא שאלות בנאליות. כן, לגמרי. לחזור למקום שבו אנחנו מדברים, יושבים סביב המדורה עם גיטרה ומכירים אנשים, וזה יכול להיות בכל גיל. לגמרי. אני חושבת שאחת ההמלצות שלנו בעצם, אני מרשה לעצמי להגיד שלנו, כי אני רואה שאנחנו ממש חושבים אותו דבר, זה לאפשר לעצמנו, למי שמחפש ורוצה למגנט זוגיות, לצאת לדייטים של היכרות עם אנשים. זאת אומרת, יכול להיות מהמפגש הזה, יכול להיות שלא יצא קשר זוגי, אבל איך תדעו את מי אתם פוגשים? יכול להיות שתצא מזה ידידות טובה, יכול להיות שיצא קשר עסקי, יכול להיות שאתם מרגישים שזה לא אתם החיבור הנכון, אבל את בדיוק מכירה חברה שיכולה להתאים לו, הוא מכיר חבר שיתאים לך. You can never know, אפילו אפשר לדעת לאן זה הולך. וזה בדיוק זה. לא מזמן אני מסתכל כל מיני מחקרים, אז מראים שעדיין היום, תלוי איזה מחקר את מוצאת,
המחקרים הנמוכים מראים ש60% אנשים מכירים מחוץ לארץ. נפלה מצלמה. עסקנו. רגע, שנייה, אנחנו כבר איתכם. אני פשוט רציתי לראות מה השעה לרגע, והזזתי את הכל השידור. אבל הנה, אנחנו כבר חוזרים אליכם. קצת דרמה בשידור. כן, בדיוק. עפנו בשידור. השמיים לא הגבול. כן, רגע בואו נראה. השמיים באמת אינם הגבול. בואו נראה איך רואים אותנו עכשיו. יופי, חזרנו לשידור. בסדר, כן. רגע טיפה אני אזיז, כי אני טיפה מחוץ לתמונה. בואו נראה. אוקיי, מעולה. כן. לא זוכרת שהייתי לפני הדרמה. כן, גם אני לא זוכרת. דיברנו על לצאת ולהכיר, והתחלנו לדבר על מחקרים. כן, מחקרים אומרים ש60-80% מהאנשים מכירים מחוץ לאתרי היכרויות. דרך חברים, דרך אנשים שמכירים להם. אחוז מאוד קטן עדיין מכיר דרך אתרים ב-15-20%. כן, עדיין. ההשקעה והזמן והאנרגיה והתסכול שאנשים שמים סביב אנשים שבחיים שהם לא הכירו, בסך הכל תמונה ששלח להיי, ופורסם מזה עולם ומלואו. עולם ומלואו, או נפגעים ממצב שבו זה לא מסתדר. זה לא יעבוד. ואם יש לי המלצה חמה על כל מי שצופה או צופה בנו עכשיו, זה ללכת ולעבוד על הכישורים הבין-חברתיים, וזה קשה, זה לא פשוט, אני לא אומר שזה קל להכיר אנשים חדשים, אבל זה עניין של מיומנות, וזה עניין של תקשורת, וגם הביישנים והמופנמים, גנדי היה מופנם, ועוד הרבה טובים ואחרים היו מופנמים, הצליחו לעשות את זה? כן, לגמרי. אני חושבת שאני דווקא כן בעד להיכנס לאתרי היכרויות, אבל תוך כדי הקשבה ובמינון הנכון וכולי, ובזמן שאתם מרגישים שככה אתם יכולים לקחת אוויר ולשוב ולהיות בשדה הזה, אבל באמת להגדיל את הסטטיסטיקה של היכולת להכיר. זאת אומרת, צאו לחוגי פנאי שמעניינים אתכם במקומות שבהם נמצאים עוד אנשים. אולי אתם אוהבים לרקוד ובריקודים אתם תכירו. נכון. אולי באיזה חוג, לא יודע, תגוונו חוגים של פנויים, תצאו לטיולים. אנשים יודעים את זה. הרי פה לא הפלנו מישהו על הרצפה שהכיסא שאמרנו תצא תכיר. אבל למה בעצם אנשים לא עושים את זה? למה עדיין אנשים ישבו בכיסא שלהם, היא כבר 10 שנים ללא זוגיות, או מעולם לא הייתה לה את הזוגיות שהיא באמת רוצה את זה, אז למה היא לא תקום מהכיסא לעשות את זה? למה היא לא תתקשר לחברה שהיא לא פגשה שנתיים ותגיד לה, תקשיבי, אני עכשיו רציני בנושא של זוגיות, אני רוצה שתגיד. למה אנשים לא עושים את זה? כן. ואת בטח מכירה את זה, את יודעת, זה פחד מזה שיגידו לי לא, פחד מזה שאני אתאכזב שוב פעם, אני אעשה את כל פעם, אני אפגע שוב פעם, ואנשים יותר מפחדים מהפגיעה שהסיכוי שהיא תקרה הוא קטן, מאשר מהסיכוי שיהיה להם את הזוגיות שהם רוצים, את החיים שהם רוצים. כן, לגמרי. וזה אפשרי, את יודעת, אני עד גיל 30 לא הייתה לי חברה אחת, לא מערכות יחסים, לא הייתה חברה. כן. ואני קיבלתי החלטה בגיל 27 פחות או יותר, שאני הולך ללמוד את כל מה שצריך כדי שזה יקרה. מקסים. התחלתי עם כל בחורה אפשרית שהייתה בתל אביב יותר מפעם אחת, ממש, והבכתי את עצמי ועשיתי דברים מאוד מאוד לא נוחים, וזה היה נורא מתסכל בדרך, כן. יש לך המלצה למי שבאמת מתביישים, תראו, הגברים בגדול, מאחר ובכל זאת אנחנו בתרבות שבה הנטייה היא יותר שהגבר יוזם מפגש או קשר עם בחורה שמוצאת חן בעיניו, אז הרבה פעמים חשבתי על זה, וואו, כל הכבוד לכם, כי באמת לקבל כל כך הרבה פעמים לא, הרי זה מה שצפוי שיקרה. נכון. זה באמת דורש איזה חוסן פנימי, ויחד עם זאת אני חושבת שדווקא התרגול הזה מאפשר לכם בכלל, אחרי הגרסה כשאני אומרת לכם, כי גם נשים מתחילות עם דברים וזה ממש בסדר, להיות יותר חסינים במקום הזה, לא לקחת את זה כל כך כבד. נכון, מי שנשאר זה באמת מפתח את החוסן, זה מפתח את האומץ, מפתח את הביטחון. ואני חושב שנשים יכולות לעשות את זה לא פחות, אז הדרך תהיה קצת שונה. מה תהיה הדרך? מה אתה ממליץ לעשות? אם אישה מוצא חן בעיני הגבר, היא יושבת עכשיו במסעדה, בפאב, במסיבה או משהו כזה. אני קורא לזה לעזור לה להתחיל איתו. לעזור לו להתחיל איתה. לעזור לו. איך? תראה, אם את עכשיו יושבת במסעדה עם חברה ויש עוד מלא, הוא בכלל לא יודעת שאת שם. מבחינתו את לא בחיים. נכון. אז קודם כל, הצעד הראשון זה להראות לו, אני בחיים. כן, איך? איך לעשות זה, לא יודע מה. ללכת ולשאול אותו סתם שאלה, תקשיב, נתקע לי פה ה-Waze, איך אני מחלצת אותו? אתה יכול אולי לעזור, או לפנות לחבר, או...
לפנות בדרך כלשהי, תקשיבו, יש להם אחלה מנות על השולחן, משהו שאתם ממליצים, אני רוצה לקנות לחברה שבאה איתי פה, יש להם הולדת, המלצה זה עניין של חיים או מוות. ולחזור, ולעזור אותה, עכשיו הם יודעים שאת בחיים. אוקיי. זאת אומרת, יש בכלל תשומת לב הקיום שלנו שם. נכון, זה צעד ראשון שידעו שאנחנו בחיים. ויטליטי, חיות, חיים, את יודעת, כשאת באה לאירוע חברתי, אחרי שעשית כושר, ואת חיה, זה שונה מאשר את באה זה כל כך חשוב, זאת אומרת, מה שפת הגוף שלנו משדרת? האם את או אתה מקרינים חיוביות, חיוך, אור בעיניים, זה יותר מושך, אפילי, מאשר אם אנחנו קבועים ולא מאמינים שאנחנו בכלל נמצא בשבוע הערב, זה טוב, הנה עוד פעם אחת שזה לא יקרה. נכון, אז את מוצאה עצמך לשבת בבר או משהו כזה, כל הזמן עם הטלפון שלך, ומקווה שיום אחד מישהו יבוא ויפנה לך, ודווקא זה שיפנה על זה שאת רוצה. כן. מה הסיכוי? אני זוכרת שכשאני הלכתי לפני הרבה שנים לרקוד, ובאמת חשבתי שזה מקום נפלא להכיר שם זוגיות, אני שמתי לב מה אני עושה לצורך זה, וכשהגיעו לשלב, זה היה ריקודי עם בזמנו, היו ריקודי מעגלים, רק היה שלב שעוברים לריקודי זוגות. ואני זוכרת שהיו מלא בחורות, המון, גם גברים, אבל בעיקר נשים, שישבו בצד, לא זזו, ישבו מכונסות, הפנים שלהם בכלל לא היו בכיוון, ועבר להם ערב בלי שאף אחד הזמין אותם. אני זוכרת שאני קמתי, נעמדתי בקו שבו עוד שנייה יהיה קו המעגל של הזוגות, וכל שפת הגוף שלי שידרה, אני באה לי לרקוד, אני רוצה לרקוד, אוקיי, אתה בא להזמין אותי? באמת, כמעט בכל פעם, לא הייתה פעם אחת כמעט, שלא היה לי עניין לרקוד. ואגב, בסופו של דבר, ופגשתי את בן הזוג שלי דאז, עם בריקודים. נכון. זאת ידעה, 70% מהתקשורת שלנו היא לא מילולית. כן. אז אנשים עובדים הרבה, מה להגיד לו, מה לסמס לו, זה לא חשוב. כלומר, זה חשוב, אבל בשוליים. וזה תלוי בנו. לגמרי. אוקיי, אז הנה למדנו, בנות יקרות, הנה יש לכם דרך להתחיל עם מישהו שמוצא חן ביניכם. מילת הזרה לגברים שרוצים להתחיל עם נשים, מה לא לעשות? מילת הזרה לגברים. שאלה מעניינת, מה לא לעשות עם נשים. אני יכול להגיד מה כן לעשות. אז תני לי שנייה לחשוב על זה, כי אני רוצה שזה יהיה, התקלת אותי פה עם הנושא הזה של גברים. אני רוצה לחשוב, מה בחור היה יכול לעשות? אוקיי, קודם כל, אני חושבת על השפה קודם כל, זאת אומרת, באיזה דרך משתמשים, מעבר לזה שהתחלת, אוקיי, השגת את תשומת הלב שלי, שאלת אותי איזו שאלה, או נתת לי איזו מחמאה. כן. שמתי לב לעיניים שלך, או את מאוד זוהרת, או לא יודעת מה. כן, אני אגיד לך מה הייתי אומר לגברים. לגברים אני הייתי אומר דבר כזה, אם מוצאת חן בעיניך, תפעל, אל תחשוב. אל תחשוב אם מתאים או לא מתאים, פשוט תפעל. כן. הדבר השני זה לא להיות ישירים מדי, כלומר לא לבוא ולהגיד כמו את באה אליי לדירה בדייט הראשון או כל מיני כאלה, כי זה לא יעבוד, ובטח לא אם אתה מעוניין בה לאורך זמן. בדיוק, אז גם השפה צריכה להיות יותר נקייה ולא מיד לגשת להרבה כאלה שמיד ניגשים לשפת המיטה כזאת. נכון, והרבה לדבר לרגש. מה שעובד אצל נשים זה רגש. כן. ובמילים הכי פשוטות זה לשאול מה את מרגישה. אוקיי. איך זה מרגיש לך? מה ירגיש לך טוב? להיות מאוד אמפתיים, לחשוב עליה. אחד הדברים שאני לא הבנתי זה עד כמה באמת נשים, מה שנשים הכי חשוב להם זה ביטחון. הדבר הראשון שלנשים חשוב זה ביטחון. אם אתה כגבר יכול לתת להם ביטחון רגשי, שאתה לא נחרץ מכל דבר, שאתה שם, שאתה יכול להיות שם עבורה, זה יסמן לה שאוקיי, יש לה מי לסמוך. אוקיי. ואם אתה יכול לספק את זה, וזה יכול לעבוד דרך הקשבה, נשים וכל אחד, אני חושב, אוהב מאוד שמקשיבים לו, אל תדבר על עצמך כל הזמן. זאת נקודה כל כך חשובה, האמת היא שגם לנשים וגם לגברים, כי הרבה פעמים אנשים כל כך עסוקים בעצמם ולא מקשיבים לאחר, אז אני מציעה לכם לשתוק, זה לא אומר לא להיות לתקשורת, אבל זה אומר להתעניין מאוד באחר. כן. גם, לא לשאול את השאלות הבנאליות כמו כמה ילדים יש לך נדע אחר וכל זה, לא לגעת בזה, זה שאלון המוות, זה שאלון שפשוט הורג את השיחה. כן. שאלות שאלות שמעוררות רגש. מה הדבר הכי מדהים שעשית היום? מה הכי מרגש אותך? מה הכי אהבת לעשות בתור ילדה? מה חשוב לך בחיים עכשיו? כן. איזה צבע את הכי אוהבת? אני לא יודע, אבל שאלות שהן שונות. כמו גברים, כמו נשים, תהיו שונים, תהיו לא כמו כולם. כן, תראו, רשימת הנתונים בסופו של דבר לא מגלה לנו שום דבר מעניין על הבן אדם. זה לא מעניין באמת.
אני אפילו מציעה להימנע מהם כמוך, גם במובן של, ישנם אנשים שמגבילים את עצמם, כמו בחורות ששמעתי כל כך הרבה כאלה כשלימדתי מגנות זוגיות, שאני רוצה רק בעל תואר ראשון ומעלה, כי אחרת זה אומר שהוא בטח לא אינטליגנטי במיוחד, שזאת אמונה מגבילה כל כך לא נכונה ולא מדויקת. או אנשים שמגבילים את עצמם בגלל מרחק. אז אני לא אומרת שאם את גרה בקריית שמונה והוא גר באילת, שאין פה אתגר, אבל אם יש מישהו שבאמת מוצא חן או מוצאת חן בעיניכם, יכול להיות שתמצאו דרך לממש את הזוגיות הזו על אף המרחק. כבר היו דברים מעולם. לחלוטין, הצעד הראשון זה באמת להתחייב. להתחייב שאת הולכת לעשות כל מה שידרש ממך כדי ליצור זוגיות. אם בדרך זה אומר טיפולים פסיכיאטריים, פסיכולוג, ללכת ברוטשילד עם כובע על הראש, whatever. אבל אם את מתחייבת שאני אעשה כל מה שידרש, עם נחישות והתמדה, אין סיכוי שזה לא יקרה, זה לא יכול להיות. כן. מה הסיכוי שזה לא יקרה? כן. עולה לי ככה לסיום רעיון לתת טיפ לאנשים שאין להם זוגיות כרגע, מה לעשות בערב פתיחת השנה החדשה, אתה יודע, זה לפעמים אאוץ' כזה שוואו, אין לי מי להתנשק הערב. מה אנחנו יכולים להציע להם לעשות כדי לאפשר מגנות זוגיות? שלא כל שכן למי שכבר נמצא בזוגיות. כן, למי שאין זוגיות, זה מה שאני מאוד אוהב לעשות. הדבר הראשון שהייתי עושה, זה מרים טלפון לשני החברים הכי טובים, ומתחייב בפניהם שהיום בעוד שנה יש לי חבר או חברה. בטלפון. הדבר השני זה לצייר תמונת העתיד הזאת. כלומר, איזה זוגיות היית רוצה להיכנס אליה, איזה זוגיות היית רוצה להיכנס אליה? לרשום 10 סיבות ללמה אני שווה או שווה, כמו למה אני עכשיו המוצר הכי טוב בשוק. ולשכנע את עצמי, כי זאת האמת, אבל אנחנו נוטים להסתכל מה לא במקום מה כן, אז להסתכל ולרשום לעצמי למה אני שווה, למה אני שווה. והדבר הבא, זה פשוט לנקוט בפעולות. אנחנו היום עוד כמה ימים לפני סילבסטר, פשוט להגיד טלפון ל-20 חברים, ולהגיד להם, אני רוצה זוגיות, אני רוצה להכיר מישהו עד הסילבסטר, יש לך מישהו להכיר לי? 20! ממש ככה, ממש ככה. וגם אני מציעה לצאת למסיבות, וללכת מתוך המקום הזה שזה בסדר שאין לי מי להתנשק כרגע, אבל יש מצב שבתוך המסיבה יכול להיות... אז בואי נשחרר את זה, כבר לקבוע מסיבה, לעשות את 20 טלפונים ולדאוג שאחד מהם יבוא איתם למסיבה. הנה, שחררנו. שלא... נהדר, ואז אני לא הולכת לבד, אבל אפשר גם לצאת עם עצמנו לדייט, זה גם יכול להיות מאוד מגנטי לאהבה. ממש, כמו זה הפעם האחרונה שאני הולכת לצאת לבד בסילבסטר, אז תהני מזה. נהדר. ולמי שיש לו זוגיות, איך נחגוג את השנה החדשה? לציין את זה. לעצור שנייה ולהסתכל אחורה על השנה ולהגיד, וואו, מה עשינו השנה שהזוגיות עבדה, ולהוקיר על זה תודה, ולבחור משהו אחד לשנה הבאה שהולך לחזק את הזוגיות ולחגוג את זה. כן, וואו, נהדר. דל יקירי, תודה רבה, אני נהניתי מכל רגע, וקדימה יקרים, תהנו מהזוגיות הקיימת שלכם ותשקיעו בה ותחגיגו אותה למי שיש, וקדימה, אתם ממגנטים השנה את אהבת חייכם, למי שממגנט כרגע זוגיות על חייו. 2017 זאת השנה. זאת השנה. תודה רבה, תודה לכם יקרים, ואנחנו מתראים בשידור הבא בעוד רבע שעה. המון אהבה ממני, אוריאלה פז מורים. להתראות.